שהיה שורר בארץ בעולם. ארגון בחטבי הסלע יוצא במבצע עולמי, קדושים תהיו. ב-052-715-1790, כל מי שהתקשר למספר הטלפון הזה ויקח עליו קבלה, כיפה, ציצית, תפילין, על שומר לשבור את העיניים. רק שומרי העיניים יזכו להינצל, שומרי הברית. שומרי הברית, רבותי היקרים, ותשחט הארץ, רבותי היקרים, מפני השרע, השחטת זירה לבטלה. זה דבר שהכניס את בורא עולם, רבותי היקרים, שהכניס את כל דור המבול. אומר רבותיי, מבצע קדושים תיונו להגנה, לשמירה ולביטול הגזרות הקשות ועל כלל ישראל והחשת הגאולה שיבוא ברחמים גדולים. החשת הגאולה ברחמים גדולים במספר טלפון שלך. אתה מתקשר למספר טלפון הזה, תזכור את הדברים שאמר ברוך אמר. העולם יזכור לך את זה בזמן האמת. הגמרא בסנהדרין אומרת שדור המבול אמרו בעולם, אנחנו לא רוצים את החוקים שלך. את העולם הזה בראתי כרצוני, לא כרצונכם. אל תתערב בעניינים שלנו. בורא עולם, רבותיי היקרים, מביא להם מבול, אנחנו לא צריכים את הגשם שלך. יש לנו מספיק מעיינות. בורא עולם אומר, אתם לא מנהיגים את העולם כרצוני. אין קיום לעולם. בעולם מחק את כל דור המבול. דור אנוש, בראתי כרצוני. הם רצו את זה כרצונם. מחק את כל דור אנוש. דור של סדום, אני בראתי כרצוני. לא כרצונכם, מחק את דור של סדום. תשפ"ב, אומר בורא עולם, הגיע הזמן והתגדלתי והתגדשתי. מי זוכר, רבותיי היקרים? בורא עולם אומר לעם ישראל, אם תהיו לממלכת כהנים בגוי קדוש, והתקדשתם והייתם קדושים, כי קדוש אני. מי שיהיה קדוש, רבותיי, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצליחה. ממה, רבותיי, כרי ממה? בואו נמסר את הפסטה של העולם הזה. מי שעכשיו מקדש שם שמיים ברבים, יזכה להיות קדוש, והיה מחניך קדוש. מה זה מחניך? הנשמה שלך, הבית שלך, בלא מסכים, בלא אינטרנט, בלא, רבותיי, כל האתרים שלא רוצה לתאר אותם. כל מי שיהיה קדוש, יזכה להינצל מהפורענות באמונה, אם אני אומר לכם לא אמת. רבותיי, תשימו לב, יש ספר מיוחד שבורא עולם, רבותיי, הקרב עכשיו כותב את כל מי שכתוב בספר. ויכתב ספר זיכרון לפניו, ליראי אדוני ולוחש בשמו. היום למי שיש חבר או חברה, רבותיי היקרים, יעשה תשובה, או שיתחתן, או שיעזוב את השטויות שלו. אין זמן, רבותיי היקרים. מה שעכשיו קורה בעולם, אסונות הטבע, זה רק בשביל לעורר את עם ישראל לפני שאני מגיע לפה. בעל מה דיברה כראותי כרצוני, אני בראתי את העולם כרצוני, לא כרצונכם. תשפ"ב, עם ישראל, רגע לפני הסוף, מקדוש, 052-715-1890. זה המספר טלפון שלקחת בו קבלה. זה ספר הזיכרון שפתוח לפניו, לפני בורא עולם. יכתוב אותך בספר הזה. יזכור אותך בספר הזה. בזמן הפורענות, בזמן האמת, שבורא עולם מביא את סוף העולם הזה לתחילת התכלית, שזה העולם ימות משיח, מסכבה. קדושים, הקדושים, זכרו 052-715-1890, כל מי שלוקחת כיסרו שניצלת. תזכרי, אין עוד הרבה זמן עוד עם הגוונים, ואין עוד הרבה זמן עם הפירות. אין עוד הרבה זמן בלי כיפה, בלי ציצית, נשמה מתוקה, אני אוהב אותך. תזכור למענך אלוהים חיים. הנשמה לך והגוף פועלך. הזמן הזה זה הזמן להתחזק. מי להשם אליי רגע לפני הסוף, הקרב האחרון. קדושים תהיו. נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך,